צביקה, אני רוצה תכף שנראה דברים חשובים שאומר מישהו ברשות הפלסטינית נגד חמאס. לפני כן, אני שמעתי אותך אומר דברים אצל גיא לר, שאני חייב שתבהיר אותם, כי לי הם היו קשים. אשמח, כן. אתה אמרת שם אתמול בלילה, שהיה צריך לתת מכה של 100,000. מה 100,000? להרוג 100,000 עזתים? מה אמרתי? תתן לי את ההקשר? אתה דיברת על כך שזה שמדברים על 20,000 הרוגים בעזה, זה לא מספיק. היה צריך לתת מכה של 100,000 כדי שכאילו עזה תלמד. אז תבהיר. אז אני אבהיר. כי אגב, הוא מדבר גם על 100,000, תכף תראה. מי מדבר? גם ממש? שני מדברים ערבית. אני אומר לך, אז אוקיי. אולי הושפעת ממנו. אני אומר לך, וזה בדיוק מתחבר למה שאמרתי עם אלמוג, שאמרת שאני עושה ככה, שאלה מצל. לדעתי, צהל היה יכול לתת מכת פתיחה כואבת יותר, עם 100,000 הרוגים, בהתחלה. כן, יש אנשי חמאס, יש עוד 20,000 אנשי חמאס. אתה יודע שה100,000 אלה זה לא היו 100,000 אנשי חמאס. אני לא יודע מה זה מעורבים ולא מעורבים, וחפים מפשע, מחפים מפשע. אתה באמת רוצה להרוג 100,000 עזתים? ברגע שהרגו לי 1,400 בני אדם, הייתי צריך להנחית על עזה מכה כואבת כזו, כמו בעופות דורסים בתחילת עופרת יצוקה. לא, לא, שם נהרגו עשרות שוטרים. אני אומר, לא אמרתי כמו במספרים. אבל 100,000 עזתים, צביקה, אתה עומד מאחורי הדבר הזה? שנייה רגע, אני חושב על זה. אתה חושב, ברור שאתה חושב. הרגו לך 1,400, היית יכול לצאת למבצע צבאי, ואתה יודע מה? אני לא יודע גם לכמה תגיע בסוף. בהתחלה תגיע למספרים, ואחר כך תלך לעינה של הפסקת אש והפסקת חטופים. דיברתי בהקשר של מכה. מכה צבאית אתה צריכה להיות יותר קשה מהמכה שראינו. צביקה, נקמה. ואני מבין שזה קשה לך, רבי, וגם זה מאוד קשה לי, אבל תראה, לימור לבנת זה גם קשה לה. כן, אני שואלת באמת, מתוך מה? נקמה? או כדי להוכיח, כדי... מתוך אסטרטגיה צבאית. אסטרטגיה צבאית. שככה אנחנו נחזיר את החטופים, ניתן מכה. אני, לדעתי, ואני קצת מכיר, יש לי חברים במילואים ובפנים וכו', אפשר להוריד יותר את הכפפות. שאלו אותי איך, אני, שוב, אני לא איש צבא, אבל אני ברמת המצב. תנו לגיא שנייה, תנו לגיא. שמע, שפה אלוף, אני... אלוף, כולנו עבדים. אני אומר לך ש20,000 או 100,000 עבור סיבר לא היה משנה שום דבר. תודה, וגם לעולם. שנייה, צביקה, תן לו שנייה. בבקשה, בבקשה. אם היית עושה מהלך שאתה רוצה להרוג 100,000, היית צריך להגיד, אני הורג 100,000, והתוצאה של זה הייתה שלא יכולת להילחם בכלל. כי גם ארצות הברית לא הייתה מקבלת את זה, אף אחד בעולם לא היה מקבל שצהל, התגובה שלו על מה שהיה, זה הורג 100,000 על הבא בעלה. אז אני, אז רק אגב, את ההקשר, שנייה. ובעניין הזה, שמירו, זה דיון מרתק, אנחנו צריכים לתת שהוא לסגור אותו. זה מכה קשה בהתחלה שהייתה לגיטימציה לישראל בזמן הראשון. עוד שנייה, תן לי, אבל עוד מילה. כן, כולם רוצים עוד שנייה. כשאדם רותח, אנשים אומרים, כשאדם רותח הרבה מאוד דברים. אז בוא רגע נדבר על מה קורה פה. יש פה מלחמה שמ-73 צהל לא הפעיל מערך כוחות כזה, עם מילואימניקים בכמויות אדירות, והם עושים עבודת התקפה הכי קטלנית שאפשר. בסדר, אנחנו חייבים לסיים. נכון, אבל אנחנו מתישהו חייבים לסיים את הדיון? אני מסיים ואני אומר לך, אני אומר את זה גם כחוכמת בדיעבד. חוכמת דיעבד. אני רואה כמה אנחנו מסתבכים היום והיינו צריכים את זה בהתחלה. אני רק אגיד לך שהיה דיון מאוד מרתק בין נתניהו לביידן, שנתניהו אמר לביידן, אתם כארצות הברית במלחמת העולם השנייה, הרגתם עשרות ומאות אלפים בהפצצות חסרות הבחנה בברלין, בדרזדן וכולי. אתה יודע מה ביידן אמר? אמר, נכון, ובגלל זה הוקמו המוסדות כדי שזה לא יקרה יותר. אבל בוא נעזוב את זה. בוא נראה עכשיו את הדבר. מחמוד אבא, שר ההקדשים שלנו. כן, תן לי לימור שנייה, היא לא יכולה. מה יהיה? חצי משפט בכל זאת. כן. על אף באמת שאני באה במקום שאני באה ממנו, כן. אני מאוד מתחברת לדברים שאמר פה האלוף, גיא צור. אני חושבת שזה דבר בלתי נסבל בכלל. אפילו להעלות את זה על הדעת, בדרך שבה אתה אומר את זה, מה גם שבאמת לא היו מאפשרים לנו אחר כך למשל. אוקיי, בוא נראה עכשיו מה אומר, אולי משם הצדיקה קיבל את החוכמת בדיבה. בבקשה. מחמוד אלבסר ההקדשים, הוא איש חמאס לשעבר, שעבר לרשות הפלסטינית, וברשות הפלסטינית קיבל שר הקדשים, והם כבר תופרים את החליפות. אגב, מה שאמרתם, רשות לא רשות, אני בקטע הזה עם אלמוג, אני חושב שהרשות היא טרוריסטית לא פחות מחמאס, והוא בא ואומר משהו יפה. אתם אנשי חמאס, תחכו, תהיה נקמה. אנחנו ננקום בכם, והם יודעים מי אנשי חמאס, הם לא מבחינים בין אחד שעם דרגות או בלי דרגות. בואו תראה. סייקון הונאק חדיף, וחדיף קאסי, ומוחסבה קאסיה. 100,000 אינסן קוטלו פי קטע גזה, אסטושדו פי קטע גזה או ג'וריחו. 100,000 المباني المدمرة والبنية التحتية المدمرة. אקול לק בוודוח ולשעבנה. הזה לן ימור מרורא עבירא. ולא אחד פוק הנקד, ולא אחד פוק המוחסבה. הם ינקמו.
אגב, אני רואה את זה בחיוב. זה עדיף מאשר הרשות הפלסטינית, שאמרו, חמאס עשה דבר טוב. הוא אומר, חמאס עשה דבר לא טוב, אנחנו ניקום בהם. קודם כל, אני מאוד אוהב את הראייה שלך, זה על סף הברסלביות, לראות הנקודה הטובה בכל אחד, רבי. יפה. אתה יודע מה, אבל זה... יפה, זה פעם ראשונה שהוא עכשיו תהיה ברסלביות ב-53 שנה. חוץ מזה, זה הרשמה טובה. נכון. יפה. נכון, הנה, הגענו לנקודה טובה. אבל שווה שאתה רואה את הנקודה הטובה, אני רואה את זה קצת יותר מדמם. אוקיי. פה אני מסכימה איתך. טוב, רגע.